צופים יקרים, רגע, וואי אני בלאגים. תחכו שנייה. כן, אז היום אנחנו ב... ב... וואי, יש לי המון לאגים פתאום. רגע. נעצור את זה, וזה לאוף. תודה. תודה. היום אנחנו במפה של סקיידן, נבצע מהצ'סט. טוב, זאת היא מפה עם מודים. דרך הטכניק לנצ'ר. עכשיו בדיוק התחלנו אותה. כן, אז מה יש במפה הזאת? בקיצור, המפה הזאת היא מפה של קווסטים. בינתיים עוד אין לי קווסטים, כי עדיין לא הגעתי לאזור של הקווסטים. טוב, רגע, אני שנייה אנסה רק לעצבן את הקריפר. קריפר, תתעצבן. בבקשה, בבקשה. בבקשה, בבקשה. איי. ניב, הקריפר שם מתפוצץ? כן. אז לא, לא, אל תחשוב את זה עם היד. אנחנו צריכים כל חתיכת קאבלסטון וקאבלסטון. למרות שיש שם קאבלסטון ג'נרייטור. פאק יו. רגע, אני לא מבין, יובל. איך זה פותד את זה וזה לא נו? את מה? זו. ביי. חתיכת גאון. ניב, תתחיל שנייה לחצוב. ניב, לא, יש לך פה חוצב. זה רק פתיחה. בוא, עצור. קח, מאחוריך. יפה. מה זה בלסקין הזה, יובל? למה זה ככה? לא, זה באג, זה תמיד קורה לי. רגע, גם שלי, נו, פגר. לא. זה סתם איזה משהו. עזוב את זה. טוב, אז וואי. אחד המודים שיש לכם פה ואת זה אהבתי זה טריק אפייטייטור. שאתם חוזים עם עצים גרזן, זה לא כמו טימבר מוד. זה פחות OP. מה ההבדל? זה גם בקשר לדרוביליטי של האקס. פה הוא יורד. כאילו אתם חוזבים את כל העץ. אבל בטימבר מוד זה כאילו אתם חוזבים רק איזה קובייה של עץ אחת. ופה גם מעלים נופלים. שזה תוספת שאני מאוד מאוד אהבתי. טוב ניב, אתה מתחיל לכתוב? את מה? זה. קאבלסטון. איפה יש? נו מה אתה דפוק? מה, את אלה? כן, איפה? את החתיכת קאבלסטון ששם. תתחיל פשוט לחצוב אותה. תחצוב אותה ואז היא מתחדש. לא, לא את זה, דפוק. לא. למה? וואי. יש לך אפילו שלט שאומר לך מה לחצוב. רק את מה לא קורא שלטים. אתה אפילו צריך לקרוא, יש לך שם רק חץ. ראית? שדרגתי אותך בחוצב. טוב, תתחיל קצת לחצוב, אחרי שישברו לך שתי החוצבים. כן, שתי החוצבים ניב. תבוא, בונים גשר. ומשם כבר לא צריך יותר לחצוב קאבלסטון. אחר כך אני אראה לך פה מכונה.